שלום. עכשיו אנחנו נשים את זה במיקרו. מוכנים? טם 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 טם. רגע, נשים כיסוי. טם טם טם. עכשיו נפעיל את המיקרו. טם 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 טם. תראו את זה, לכלוך עשינו כאן. לא נורא. טם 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 טם. תפוחי אדמה. יאללה. 5, 4, 3, 2, 1. וואלה. מה קרה כאן? אומייגאש. אדיר. זה לא נמס לגמרי, אני רואה שהוא צריך עוד 30 שניות. תראו מה קרה. רוצים עוד 30 שניות? יאללה, נשים עוד 30 שניות. טם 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 טם. 30 שניות נוספות יוצאות לדרך. מה נעשה בינתיים? זוכרים את האנשים הקרמבו? מה הקרמבו? אוקיי, בוא נסתכל בזה. טם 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 טם. 3, 2, 1, טין טין טין. אוקיי, אני רואה וואו, אדיר. רוצים עוד 30 שניות. עוד 30 שניות, סבבה. טם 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 טם. הקהל שלנו רוצה עוד 30 שניות, הם יקבלו עוד 30 שניות. טם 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 טם. צער בוא. אוקיי, תכף נראה מה קרה לזה. 5, 4, 3, 2, 1. טם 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 טם. זה נשאר ככה. זה קרוב. מי היה מאמין? עכשיו אתם יודעים מה נעשה? עכשיו נשים כל חזרה בכוס, נשים במקפיא, ואחר כך נבדוק אם זה יקפא. אוקיי, עוזר, בוא. למי זה קורה עוזר? תחזיק את הכוס. נשפוך פנימה. קצת נשפך. זה רותח. עכשיו נשים במקפיא. עוזר, תפתח את המקפיא. נשים במקפיא. תסגור את המקפיא, עוזר. ונתראה בפעם הבאה שלא לנסות את זה בבית.